מה זה ציונות? ציונות? ציונות זה לאהוב את המדינה. כן? אתה ציוני? כן, אני בטח ציוני. להיות יהודי, להאמין במי שאנחנו, גאווה. אתה חושב להוסיף? אוקיי. רגע, מאיפה סבא וסבתא שלכם? במקור? כן. מתימן, סוריה, טריפולי גם. מה זה בשבילך ציונות? ציונות בשבילי זה עם ישראל, זה להיות אכפתי, לעזור, כאילו לעזור לעם אחד לשני, לעשות משהו למען המדינה, להתגייס לצבא, לשמור על המדינה, לזכור את זה שמה זה שלא היה לנו מדינה, כי שלנו, לעם היהודי, ציונות. אני יהודי. אתה ציוני, כאילו. אני ציוני ואני יהודי, כן, אני מאמין אתה יודע, שיהיה לנו מדינה משלנו, אתה מבין? אז כן, בשבילי ציונות, די, אבבי, אתה מבין? בשבילי ציונות זה, אתה מבין? ערבות, הדדיות, איתנות, עזרה אחד לשני. זה בשבילי ציונות. מה זה ציונות? אני ציונית, שגרה פה בארץ ישראל, ואני לא אעזוב את המדינה שלי. אני אחיה פה עד 120. אבל להסביר לאמריקאי שלא מבין, מה זה ציונות? מה זה ציונות? זה בית של העם היהודי. כן, יהודי. אוקיי, להיות יהודי? להיות יהודי, המקום היחיד שאנחנו מרגישים בבית, שזה יהודי. היהדות שלנו, היהודי. יהדות וציונות זה בא ביחד. אוקיי. רגע, מאיפה נולדתם פה? אני נולדתי במרוקו. נולדת במרוקו? אוקיי. כמה? הגעתי בת חצי שנה. בישראל? אנחנו אחיות. אוקיי, אבל אחיות. כן, כן. What is Zionism for you? בית לעם היהודי. מקום שהוא שלנו ורק בשבילנו. אוקיי, זאת אומרת שאנשים שהם לא יהודים לא יכולים לגור פה? ברור שהם יכולים. אבל המהות ומה שמכווין את הכל זה העם היהודי. אוקיי. זה כולל פלסטינים? אם הם מוכנים לקבל את המהות ואת כל מה שמסביב, כן? אוקיי. כשווים? איך אתה מגדיר שווים? איך אתה מגדיר שווים? אני לא אוהב את המילה שוויון, אוקיי. אבל אני אוהב את המילה איזון. ראש הממשלה לא שווה אליי, יש לו זכויות שלי אין. אז הוא שווה לי או לא שווה לי? הוא לא שווה לי. אז איך שמתייחסים היום שוויון בעולם? לא. אבל אם הם אזרחים שמגיע להם לקבל שירותים, לקבל תמיכה, לקבל מה שצריך, כי הוא בן אדם, ברור שכן. אבל אם זה אומר לשנות את אופי המדינה שהמוסד המפעיל יהיה חוקי השריעה, אז לא. וזה באמת לא שוויוני, אבל זה מקובל עליי. מה זה ציונות? מה זה ציונות? לא יודע, להקריב למען המדינה, לעשות למען המדינה. Okay. Wait, can we do this in English? Yes, of Okay. course. Do you consider yourself a Zionist? Yes. Okay. I was in the army and I contribute to my country. Okay, so that to you is being a Zionist? Yes. Okay. How would you explain to someone outside, someone in Europe or in America, what is a Zionist? זה כבר קשה לי באנגלית. קשה? אפשר בעברית. בעברית? איך אני אסביר לאמריקאים? אני חושב שהאמריקאים הם גם ציונים. אני חושב שזה לשים את המדינה לפניך. אוקיי, בסדר. מאיפה הסבא וסבתא שלך? צד אחד ממצרים, צד אחד מפולין. אוקיי. בסדר, הם באו כאילו סיבות ציוניות או למה הם באו? מהצד הפולני זה אחרי מלחמת העולם. הם היו בשואה. ומהצד של מצרים רצו לעלות מתוך ציונות. מה זה ציונות? אהבת המדינה. אוקיי. אהבת המדינה ולהכרה בקדוש ברוך הוא. אוקיי. אתה ציוני, אני מניח? אני ציוני, מנסה להיות. אוקיי, מאיפה הסבא וסבתא שלך? יש לי גם מטריפולי וגם מרוקו. זה חצי חצי, אני קורא לעצמי ערבי שלם, אבל... אוקיי, איך אתה היית משכנע? אנשים בחו"ל חושבים ציוני זה מישהו שאוהב להרוג ערבים. מה פתאום? טעות בידם, כמו שאומרים. טעות בידם. מה זה ציונות? ציונות זה התחיל כתנועה שבאירופה בעיקר, אבל בכל העולם אחר כך, של יהודים ששואפים לציון, שואפים לארץ ישראל, לעבור ולהקים כאן ישות לאומית לעם היהודי. אבל באמת זה מושג, זה מהות. המהות היא שציונות
זה בעיקר משורש מהמילה ציון, של הכמיהה של יהודים בכל העולם לציון, לירושלים, והיום הציונות בעיניי היא מושג אתוס מאחד של החברה הישראלית, של רצון בזהות יהודית, בזהות לאומית, מאחדת סביב ירושלים, ארץ ישראל והזהות היהודית הקולקטיבית שלנו. אוקיי. אתה ציוני, אני מניח? כן. אוקיי. מאיפה הסבא והסבתא שלך? ההורים של אבא שלי באו מרומניה, והאימא שלי הגיעה מוונצואלה, מליה, הם גם וגם, כאילו ספרד ונצואלה כזה, הם היגרו מוונצואלה לספרד. מה זה ציונות? להיות ציוני. מה זה? ציון זה חירות. כן? אתה ציוני? אני ציוני גאה, כן. אוקיי. What is Zionism? מה זה ציונות? וואו, זאת שאלה מורכבת, אני חושבת. רגע, אני חושבת שזאת שאלה מורכבת, מה זה ציונות. אני חושבת שזה לראות במדינת ישראל כבית היהודי, ואני חושבת שיש כל מיני דרכים כדי לתמוך ברעיון הזה, או לגור פה, שזה נראה לי הדבר הכי גדול, או תרומה מבחוץ, ולוודא שלמדינות אכפת מאיתנו, ולקדם את הדברים בצורה מדינית שם, או לתרום כספים. הרבה אנשים בחו"ל טוענים שציונות זה לכבוש את כל המזרח התיכון, או חלק גדול, להרוג פלסטינים, להרוג מוסלמים. מה את אומרת על זה? שהם צריכים ללמוד היסטוריה. כי זה לא זה. כאילו לנו, אנחנו חזרנו למדינה שלנו כי אנחנו חושבים שזה השטח שלנו וזה המולדת שלנו, לא... אין לנו שום אידיאל לכבוש את כל העולם. מאיפה הסבא וסבתא שלך? חלק באוסטרליה, חלק בארצות הברית. אוסטרליה? כן. אוקיי, ואיפה הם? טוב, לא, מלפני זה, כן, לפני זה. לא, לפני זה מאירופה, ניצולי שואה שעברו לאוסטרליה, ואימא שלי עלתה לארץ. ומהצד השני הם מארצות הברית, הם שם כבר כמה דורות. גם אשכנזים. כן, במקור מאוקראינה. מה זה ציונות? אהבת האדמה שאנחנו חיים עליה, חיבור לאדמה שהובטחה לנו לפני אלפי שנים. אוקיי. האם זה גם להרחיב את האדמה? כאילו ירדן, לבנון? לא, אבל יהודה ושומרון נגיד, שומרון. כן, כן, הארץ המובטחת. הארץ המובטחת, כן. לא? הארץ המובטחת, אני אומר. אוקיי, בסדר. אבל גם יש חלקים של ירדן שיכול להיות נחשב. יכול להיות, אבל אם אין צורך, אם אין לנו איום משם, אז אני חושב שאנחנו לא חייבים. כל עוד, אתה יודע, הארץ המובטחת שלנו, זה טוב שנשב בה, וזה ציונות, כן. אוקיי. ואתה ציוני, אני מניח. כן. ומאיפה הסבא וסבתא? סבא וסבתא מצד אחד מגרמניה ופולין, מצד השני בולגריה. אז למה באו? סבא שלי ברח מהשואה, שניהם ברחו מהשואה. ומהצד השני גירוש ספרד, ואחרי זה עלייה לארץ ישראל. מה זה ציונות? מה זה ציונות? כן. ציונות זה לעלות לארץ ישראל, ליישב את הארץ. אוקיי. להשקיע פה, להביא פה ילדים, להפריך פה את השממה, ללמוד פה תורה, לקיים את הזכות שלנו פה בארץ האבות. אתה ציוני, אני מניח? ודאי. אוקיי, בסדר. ציוני. מאיפה הסבא וסבתא? מרומניה. רומניה. בשני הצדדים? שני הצדדים. יפה. אנחנו קרובים משפחה. בסדר. כן. יש הרבה אנשים שאומרים, אצל חרדים, הם לא ציונים, הם אנטי-ציונים. נכון. מה אתה אומר על זה? אני יכול להבין אותם. לכן אנחנו דמוקרטים. אפשר להבין אותם. גם לי לפעמים קשה להזדהות עם הציונות, עם כל מה שהממשלה עושה. תן דוגמה של משהו שאתה... למשל, זכויות של תקציבים, גיוס, כל הקונפליקטים שיש בינינו בעצם בעם. אז אתה לא רוצה זה בסדר. זה בסדר, זה חיכוכים שאנחנו... אם אתה מחליט, אתה המלך. לא, ודאי שאני רוצה שיהיה צבא. אבל אני שווה זכויות כמו כולם, כן, גם אני ציוני. והמדינה הוקם גם בזכות הפלח החרדי שבן גוריון בא והיה צריך לאחד את כל העם כדי להציג את זה לאום,
הוא ידע גם לפנות אלינו. כרגע הקונפליקט הולך קצת למקומות אחרים, הרבה לא באמת באידיאולוגיה, פוליטיקה, נטו פוליטיקה, לכן אני ציוני גאה, אבל אני יכול להבין את האלה שלא מרגישים פה שווה זכויות. לכן, רק נשאר אחים. מה זה ציונות? וואי, זו שאלה יפה. וואי, מה זה ציונות? אם את מסבירה למישהו אמריקאי שלא מבין. קודם כל, לדעתי, הדת שלנו יהדות. זה גם מתחיל מלאום, בסופו של דבר. כאילו, לשים שנייה בצד, כאילו, אני אומרת את זה גם כי ההורים שלי עלו מברית המועצות. אז אין ממש דת במשפחה. אבל נגיד אצלנו ציונות זה שאנחנו זוכרים שאנחנו יהודים, וגם בגולה שלא מתערבבים ולא זה, ופשוט שומרים על... זוכרים מי אנחנו, זוכרים שתמיד רדפו אותנו, זוכרים שאנחנו תמיד צריכים להיות מאוחדים, במיוחד בתקופה הזאת. ואני בסוף חושבת שאנחנו כן סוג של אנשים שמחזיקים את העולם הזה, כאילו... מה זאת אומרת? מחזיקים? כאילו, תראה, למשל במיוחד עכשיו, עם כל הטרור, ושאתה יודע, קרו מלא דברים בעולם, אבל עכשיו זה משהו חדש ומאוד מסוכן. שים לב שבסופו של דבר, ישראל ואמריקה זה המדינות היחידות שבאמת עושות משהו שמטפלות במצב הזה. כאילו, ולאנשים אחרים מאוד קל לעצום עיניים. אז בסוף אני חושבת שציונות זה כן לשמור על המסורת, כן לשמור על הצביון היהודי. לא חייב עכשיו לשמור בדיוק על כל מה שהדת אומרת, אבל בסוף זה לזכור מאיפה באת, לאן אתה הולך, ואיך אתה כאילו... גם יש ביהדות את העניין הזה של להיות אדם טוב עם ערכים, זה גם חלק מזה. אנשים מחול מקשרים ציונות עם להרוג פלסטינים, להרוג ערבים, דברים כאלה. מה? כן? זה בכלל לא קשור. קודם כל ההריגה הזאת קורית לא במטרה, אלא בגלל שאנחנו, זה הדרך היחידה שלנו, כאילו, אין לנו איך תמיד רודפים אותנו, ואנחנו צריכים בסופו של דבר להגן על עצמנו. ויש את הסטיגמה הזאת בעולם שהכל התחיל מהיהודים, והכל בגללם, וזה, והעולם כאילו חי באשליה. כאילו, אם הם היו באים לפה, באמת, תבואו לפה, תבואו לארץ, תחוו את זה בעצמכם, תראו, עזבו את הטרור הזה, תשבו רגע עם פלסטינים, תראו איך הבן אדם מדבר אליכם. תראו אם בכם מסתכל לכם בעיניים, ואז אתם תבינו כאילו... אם היה שלום מהפלסטינים, כן. את מוכנה לתת שלום, כאילו? כאילו לחיות בשלום? אני לא יודעת אם הם כל כך... נגיד שהם רוצים. משנים את דעתם. מה, לחיות פה ביחד? כן. תראה, אם הם... לא יודעת, לדעתי היהודים צריכים לגור במדינה משל עצמם. כאילו, מדינה אחת, עם אחד. אני לא יודעת. כאילו אפשר, אם באמת יהיה שלום, אם באמת הם יפסיקו להרוג, הרי מה זה כל הקטע של הם הורגים? זה סך הכל תירוץ לזה שהם באמת רוצים להשתלט על העולם. זה הכל. כאילו, כאילו, בסוף חושבת שאנחנו צריכים לשמור על עצמנו ולא להתערבב ולא... כאילו, כי חבל, כי בסוף זה ייעלם.